שלום לכולם, אנחנו שמחים להיות פה בעוד אירוע של פאנל מסר מדע ותודעה, וכרגיל יש לנו מרצים נהדרים, מרתקים עם הרצאות נפלאות. אנחנו נתחיל עם אורן מניקס שידבר על אבחון של חוש הריח שהוא חלון לנשמה, נושא מדהים מרתק, ואנחנו נמשיך עם דוקטור מירב יוגב שתדבר על סודות המוח וריפוי, ועם אפרת רהב שתדבר על החלמה דרך ריפוי הקונפליקט הפנימי. אז אורן מניקס, הבמה שלך, בבקשה. שלום לכולם, אני אורן מניקס, ומי שאתם רואים עכשיו על המסך זו אמא שלי, ולפני בערך 18 שנים היא פיתחה שיטה חדשנית וייחודית שנקראת שיטת התדר, וזו שיטה שמאבחנת את הטיפוס האישיותי המולד של הבן אדם באמצעות חוש הריח. עכשיו, אני מודה שכשאמא שלי פיתחה את השיטה הזאת, הדבר האחרון שרציתי זה לנסות אותה. כי לא רציתי שישימו אותי בתבניות, והכי לא רציתי שאימא שלי תשים אותי בתבניות. הייתי אז יותר צעיר, והדבר שהכי רציתי זה עצמאות. אבל איך שהיא התחילה לאבחן את כל האנשים סביבי, את אחים שלי, את אבא שלי, את סבתא שלי, התחלתי לראות שיש כאן משהו נורא נורא מדויק, ואמרתי אני גם רוצה לחוות את זה. וברגע שחוויתי את זה והובחנתי, אני הבנתי שזה בכלל לא שם אותי בתבנית, אלא זה פשוט נתן לי על מגש של כסף מילון לשפה הפנימית שאיתה אני הולך כל החיים. מאז שיטת התדר מיושמת כבר בשש מדינות בעולם, ועשרות אלפי אנשים כבר חוו אותה ונדהמו. התגובה הכי אופיינית לאנשים שעוברים את אבחון התדר שלהם, שהתדר זו המהות הפנימית המולדת שלהם, היא התגובה הבאה: מרתק השיטה, הרעיון לאבחן דרך ריחות, והערכתי אצל מיטל שהבחנה אותי, יצא לי 7/9, שזה מקסים ונהדר, וגאוני השיטה של לאבחן תכונות אופי לפי העדפות של הריח, והשתכנעתי שיש בזה חוכמה עתיקה, אני חושב שזה פורץ גבולות, זה מרתק, ועוזר לאנשים להבין את עצמם במקומות יותר עמוקים מהיגיון. אז טוב, הפתיע אותי. אז ממש אנשים בכל רחבי העולם שחווים את השיטה הזאת, זה בערך התגובה האופיינית שלהם. מה זה אומר באמצעות חוש הריח? אמא שלי, שוש מניקס, פיתחה ערכת אבחון שמורכבת מ-11 פורמולות של שמנים אתרים טבעיים במינונים מדויקים, ומה שהיא בעצם חשפה בפעם הראשונה בעולם זה שאנשים עם תדרים שונים, עם מהויות פנימיות מולדות שונות, נמשכים לריחות שונים. למה דווקא חוש הריח? חוש הריח הוכח כחוש היחידי שעוקף את הרציונל. זה גם חוש אישי. כל בן אדם מריח אחרת, ובאמצעות מדד של נעימות, אנחנו יכולים להגיע לריח שהבן אדם הכי אוהב, ולריח שהשני שהבן אדם הכי אוהב, ולקבל מפה עמוקה ומדויקת של המהות הפנימית המולדת שלו. עכשיו, כשאימא שלי פיתחה את השיטה הזאת לפני 18 שנים, היה מעט מאוד ידע מחקרי על חוש הריח. אבל עם השנים, יש מדינה אחת קטנה שהיא חלוצה עולמית בתחום חקר חוש הריח, ישראל, התחילו להתגלות תגליות מדעיות שאוששו את הנחות היסוד של שיטת התדר. אז מחקר חדש במכון ויצמן מצא כי חוש הריח שלנו הוא כמו טביעת אצבע ייחודית ואישית. מה שהם גילו זה שאנשים, הצורה שבה הקולטנים של חוש הריח באף מאורגנת, היא מאורגנת אחרת אצל כל בן אדם. הקולטנים של חוש הריח מאורגנים אחרת אצל כל בן אדם, בדומה לטביעת אצבע ייחודית. דבר נוסף שהם גילו זה שמידת הנעימות של ריחות היא הסולם הבסיסי שעל פיו מאורגנת תפיסת הריח. אז כמו שאמרתי, יש 11 תדרים שקיימים באנושות. אבל למה דווקא 11? למה דווקא 11 תדרים? אז כשאימא שלי פיתחה את השיטה הזאת, גם אח שלי וגם אני ניגשנו אליה ואמרנו לה, תשני, 11 זה לא מספר שיתפוס. עכשיו היא צחקה ואמרה, אני לא יכולה לעשות. כל השיטה הזאת הגיעה מתובנה פנימית עמוקה, שגיליתי שיש בי ולא ידעתי אפילו. אחרי 11 זה הפסיק לנבוע מתוכי.
עכשיו, ידעתי שאימא שלי מוזרה, אבל לא ידעתי שהיא עד כדי כך מוזרה. עד שיום אחד היא הרצתה בפני כנס של מורים של רידמן, בית ספר להכשרה בתחום של רפואה משלימה. ובסוף ההרצאה היא הרצתה על השיטה הזאת, ניגש אליה בחור חובש כיפה והראה לה משהו שלא היה לה דרך לדעת. אני לא מגיע מבית דתי. הוא פתח לה סידור תפילה, ופתח בתוך תפילה שנקראת פיתום הקטורת, והוא הראה לה שקיימת תפילה עתיקה שמתארת את הקטורת שהיו מקטירים בבית המקדש. והוא הראה לה שבתפילה הזאת כתוב 11 סמנים היו בה. והוא המשיך לספר לה ואמר שבפנימיות התורה בעצם מדובר שסממני הקטורת מייצגים 11 סוגי נשמות שיורדות לעולם. וככה בעצם הבנו למה שיטת התדר כוללת 11 תדרים. מאז יצאנו בפרויקט Many Smile 1 Million, שהמטרה שלו היא להגיע למיליון האנשים הראשונים שיעברו את אבחון התדר שלהם ויקבלו כלים משמעותיים לחיים איתם. ואני כאן במסגרת הפרויקט הזה. הנה 11 התדרים. תודה על ההקשבה, ואני מקווה שאתם תהיו מהמיליון הראשונים שעוברים וחווים ומגלים את השיטה הזאת. תודה רבה אורן, באמת נושא מרתק, באמת מידע מרתק, ואני רואה שיש התפתחויות. אני מכיר אותך כבר הרבה שנים, ואני רואה שיש התפתחויות והדברים מתקדמים, ואני שמח לשמוע את זה. אז התחלנו את ההרצאה בריח טוב, ואנחנו ממשיכים עכשיו ועוברים לדוקטור מירב יוגב, שנתנה אצלנו הרבה פעמים הרצאות במכון הבינתחומי למדע ותודעה, גם אורן אגב נתן, ואנחנו עוברים לדבר על סודות המוח לריפוי ולאיכות חיים מטיבה. נושא מרתק, מעניין. הבמה שלך מירב, בבקשה. שלום לכולם, שמי דוקטור מירב יוגב ואני אתחיל בסיפור אישי. אין לך מה לעשות יותר, זאת אומרת, ככה אמר הרופא לבעלי שלמה לפני יותר מ-15 שנה, אין לנו איך לעזור לך יותר. שרופא או דמות סמכותית אומרת לאדם חולה אונקולוגי, אין לך מה לעשות, אין לנו מה לעזור לך יותר, מבחינת המוח שלנו זה משהו שהוא מאוד סוגר, ואפילו יכול להיות כמו גזר דין מוות. ואני באותה תקופה לקחתי את המשפט הזה פנימה, וחשבתי מה אני יכולה לעשות, מה אני יכולה לעשות אחרת. באותה תקופה סיימתי זה הייתי אחרי הדוקטורט שלי בפקולטה לרפואה בטכניון, ועבדתי בחברת סטארט-אפ שמפתחת אמצעים אונקולוגיים, יכול שזה מקרה או לא במקרה שתגידו, והחלטתי שאני צריכה לרתום את הידע שלי בתחום מדעי המוח, זאת ההתמחות שלי, ולראות איך המוח שלנו בעצם יוצר מחלות, ואיך הוא מרפא את המחלות. במשך השנים חקרתי את הנושא, היום אני חוקרת גם באקדמיה, וגם לקהל הרחב, וגם יש לי קליניקה שבה אני מטפלת באנשים, ובעצם עוזרת להם להבין את שפתו של המוח. מסתבר שהמוח מדבר איתנו באמצעות הגוף. אנחנו מכירים את זה שיש לנו לפעמים פרפרים בבטן או כל מיני תחושות, אבל המוח מדבר איתנו לא רק באמצעות התחושות שלנו, אלא גם באמצעות המחלות, ואני אסביר את זה. אני אתן לכם דוגמה. אדם הולך במדבר והוא מאוד מאוד צמא, 3 ימים הוא לא שתה מים, זה ממש סכנת חיים. האדם נמצא בסכנת חיים, ופתאום הוא רואה מרחוק שלולית של מים, הוא מתקרב לשלולית המים, והוא רוצה לשתות, הוא להוט לשתות, הוא יודע שהמים האלה יצילו את חייו, אבל הוא מסתכל פנימה והוא רואה שהשלולית מלאה בבוץ, רימות ותולעים. האם הוא ישתה או לא ישתה?
אז עכשיו בבית שלנו הנוח, אנחנו יכולים לעקם את האף, אבל באותו רגע כל אחד מאיתנו ישתה כדי להציל את חיינו. ככה המוח שלנו פועל. המוח שלנו הישרדותי והוא יציל אותנו ברגע הקרוב, גם אם זה במחיר של עוד שבוע אדם ששותה מהמים המזוהמים יהיה לו כאבי בטן ושלשולים. זאת אומרת, המוח שלנו תמיד יעסוק בהצלה שלנו ברגע הנוכחי, לא משנה מה יקרה אחר כך. ככה גם המוח יוצר מחלות. ברגע שאנחנו נתקלים בקונפליקטים, אירועי חיים משמעותיים, למשל, אדם שפיטרו אותו מהעבודה, אדם שנפטר לו מישהו קרוב, יכול להיות אדם שהתגרש, כל מיני קונפליקטים, לכל אחד מאיתנו יש סיפורי חיים משמעותיים. ברגע שהמוח נתקל בזה, הוא ינסה לשנות את המציאות כדי להציל את האדם. עכשיו, הוא לא יכול לשנות את המציאות החיצונית לנו. הוא לא יכול לגרום לזה שאדם שפיטר אותנו אולי לא יפטר אותנו, הבן זוג שעזב אותנו לא יעזוב אותנו. הדבר היחידי שהמוח יכול לעשות זה בעצם להשרות או ליצור שינוי פיזיולוגי באיברים בתוך הגוף שלנו. והוא תמיד ייצור שינוי פיזיולוגי באיבר שמבחינתו אמור לתקן את הבעיה. למשל, אישה שיש לה איבדה אובדן של ילד, לעתים קרובות תפתח סרטן שד, כי מבחינת המוח סרטן שד זה יצירה של צינורות חלב, הדוקטים, צינורות החלב. זה כמובן לא מחשבה מודעת, זה אזורים התת מודעים במוח, שהם בעצם יוצרים את הסרטן. מתוך מחשבה שיהיה לי יותר צינורות חלב, יהיה לי חלב, אני אוכל להזין ולהעניק לילד שלי, ובכך בעצם להציל אותו. במציאות יכול להיות שהילד כמובן לא ינצל, אבל ככה המוח שלנו פועל, הוא מנסה למצוא פתרון בתוך הגוף שלנו, למצוא פתרון בתוך הסביבה הביולוגית שלו, כי הגוף שלנו זה בעצם השדה הביולוגי של המוח, וכך הוא פועל. יש המון דוגמאות מפאת הזמן, אני לא אתן את כל הדוגמאות בתוך הגוף שלנו. מה שחשוב לי כן להגיד לכם שהכל זה עניין של פרשנות. אני לא רוצה שתצאו מפה מתוך תחושה שכל פעם שקורה לכם קונפליקט משמעותי בחיים, כי לכל אחד מאיתנו יש אירועי חיים משמעותיים, במיוחד גם בתקופה הזו שהיא מתוחה. הכל זה עניין של פרשנות. זאת אומרת, למשל, לדוגמה, אם מפטרים אדם מעבודתו, אז אדם אחד יכול לפרש את זה, עכשיו ביתי נחרב עליי, ואין לי כסף לפרנס את הילדים שלי, ולקחת את זה בצורה כזו של קונפליקט משמעותי, של חורבן בית. המוח ישרה סביר להניח מחלה במערכת הקרדיו-וסקולרית, המערכת של לב וכלי דם, כי מבחינת המוח הלב הוא זה שאמור לפתור את הבעיות שקשורות לבית. עכשיו, יכול שאותו בן אדם יפרש את זה בצורה אחרת ויגיד, פיטרו אותי מעבודתי, זו הזדמנות להתחיל התחלות חדשות, אולי למצוא לי הזדמנות חדשה, הבן אדם ירגיש הרבה יותר טוב. זאת אומרת, כל אירוע חיים משמעותי אנחנו יכולים ללמוד גם את שפתו של המוח, מה המוח אומר לנו, וגם אונליין, ברגע האמת, לפרש את זה בצורה כזו שתטיב איתנו ותקדם אותנו. אז זה מה שאני עושה בעצם בקליניקה שלי, אני עוזרת לאנשים להבין את שפתו של המוח, איך אנחנו יכולים להירפא ממחלות, איך אנחנו יכולים שהמחלות שלנו לא ישנו ויחזרו על עצמם. זה יכול להיות מנזלת ועד סרטן, כל מחלה ומחלה, היום אנחנו יודעים מהם הקונפליקטים המשמעותיים שבעצם מובילים אליה, והיפה מזה שאנחנו יכולים גם ללמוד איך לשנות את החשיבה שלנו בצורה כזו, שגם קונפליקטים משמעותיים שאנחנו עוברים בחיים וכולנו עוברים, ישפיעו עלינו פחות ופחות, ואנחנו נשאר באורח חיים בריא ונשמור על הבריאות שלנו ועל אורח החיים שלנו. אז תודה רבה, אני דוקטור מירב יוגב. תודה. תודה רבה מירב, מרתק, מדהים מה המוח שלנו יכול לעשות, לרפא דברים, בעצם גם לגרום למחלות. אנחנו נחזור אלייך בשלב השאלות, ואנחנו עוברים עכשיו לאפרת רהב, אני מכיר אותה כבר כמה שנים, והיא מדברת מקסים, והיא תדבר לנו על החלמה דרך ריפוי הקונפליקט הפנימי, אז זה גם קשור לנושא הקודם, ואפרת, הבמה שלך, בהצלחה. תודה רבה. תודה. אז אני אתחיל לדבר בעצם על החלמה, דרך מושג שנקרא פרדוקס פסיכודיאלקטי. בעצם נתחיל מלהבין מה זה פסיכודיאלקטי. פסיכו זה מנטלי, נפשי, ודיאלקטי זה משהו שהוא מנוגד, זה קונפליקט פנימי, זה דואליות שיש בתוכי.
אז בעצם כולנו רוצים כל הזמן לשנות ולשפר את החיים שלנו, ואז אנחנו כל הזמן מחפשים איך אנחנו יכולים לשפר את החיים, אולי לשנות מקום עבודה, אולי ללכת לטיפול, אולי לקחת סדנאות, אולי ללמוד משהו, אולי לעשות קורסים, ואז אנחנו עושים המון דברים שהם כביכול חיצוניים, וכל כמה זמן אנחנו ככה מתלהבים ועפים על עצמנו, ובסופו של דבר אנחנו הרבה פעמים מוצאים את עצמנו חוזרים לנקודת ההתחלה ונמצאים באותו קושי שהוא לא ממש משנה, הוא לפעמים משנה את הצורה אבל המהות שלו לא משתנה, מין לופים שכאלה. אז בעצם מה קורה בתוכנו? כל אתגר שיש לנו בחיים הוא מסמן שיש לנו קונפליקט פנימי, שיש דואליות בתוכנו. מה זה דואליות? זה אומר שיש בתוכי סתירה פנימית, שיש לי כוחות מנוגדים, שיש בי חלקים שרוצים ללכת קדימה ויש בי חלקים שעוד מושכים אותי ללכת אחורה. עכשיו בואו ננסה להבין את הדברים דרך כמה יסודות שיש בתוכנו. אז קודם כל אני תמיד יוצאת מתוך נקודת הנחה שאני יוצרת את כל מציאות חיי, אוקיי? כולנו, כל אחד יוצר את כל מציאות חייו. עכשיו ליצור מציאות היא לא תמיד מתוך בחירה, לפעמים אפילו זה מחוסר בחירה. זה אומר שהתת המודע שלי ששולט 95% מהיום בחיים שלי, שנבנה כשהייתי ילדה קטנה ועוד לא היו לי כלים, בתוכו יש המון דפוסים שמנהלים את היום שלי ומן הסתם גם את התוצאות שלי. אז המנגנון הזה הוא מפעיל אותי, הוא מוביל אותי שוב ושוב לאותם דברים. עכשיו מאחורי כל אתגר שיש לי, שזה הדואליות, הקונפליקט הפנימי, יש גם מנגנון מוטיבציה שמחזק ומשאיר אותי במקום שאני נמצאת בו עכשיו. אני אתן לזה דוגמאות. אם למשל אני רוצה זוגיות, אבל מצד שני אני אומרת אבל אני מאוד אוהבת את הזמן שלי לעצמי, חשוב לי לא להתחלק יותר מדי במקום שלי, לא בא לי לעבור דירה, אז לפעמים דווקא הדברים שאני לא רוצה שיקרו ימנעו ממני מלהשיג זוגיות. או אם למשל אני רוצה, החיים שלי הם כל כך מאתגרים ואני אומרת אוף, איך בא לי כבר להיות נינוחה, להגיע למקום טוב, אבל מצד שני אני אומרת מה, בלי אתגרים החיים שלי כאילו הם משעממים, לא מעניין אותי, ואז אני ממשיכה לייצר אתגרים בחיים שלי. או אם למשל אני כל כך רוצה שפע וכסף ושיהיה לי רווחה, אבל מצד שני אני תופסת אנשים שיש להם שפע כמשהו שלילי, כאנשים שאולי אחר כך הם נהיים פחות נעימים, אולי מאבדים את החמלה, או אולי אפילו ינצלו אותם, יראו בהם רק ארנק וכסף, אז זה גם כן משהו שיכול להפריע לי מלהשיג את התוצאות שלי. אז בעצם איך אנחנו יוצרים בכל זאת שינוי? כי אמרנו שיש לנו מנגנון שרוצה לקדם אותנו, ויש לנו גם מנגנון שמחזיק אותנו במה שקיים כרגע. כל העניין הוא שאנחנו צריכים להתחיל מלהיות מודעים, מודעים לסתירות הפנימיות. מה מחזיק סתירה פנימית? המנגנון המוטיבציה. זאת אומרת שתמיד כל מצב שנמצא כרגע בחיים שלי, גם אם אני כביכול במודע לא ממש עפה עליו, עדיין יש לי רווח ממנו, ועד שאני לא אבין מה הרווח הזה שיש לי ממנו, הוא ימשיך להיות שם. אז מה בכל זאת אנחנו כן עושים? ברגע שאני מזהה את הרווחים, אני יכולה להגיד אוקיי, אז נאמר אני מפחדת שיהיה לי בן זוג כי יש לי ילדים ואולי הם לא יאהבו אותו ויהיה לי קונפליקט איתם, אז אני אנסה לתת לזה מענה ואני אגיד אוקיי, אני סומכת על עצמי, יש לי מספיק ניסיון עם הילדים שלי, למדנו לפתור קונפליקטים, אני נותנת מענה, אני ממש עושה רשימה לכל הדברים, הרווחים והדברים שמפחידים אותי מהמצב החדש, אני מתחילה לתת להם מענה, ולאט לאט המקום בתוכי מתחיל להירגע, אני עושה שלום בין הכוחות שרוצים לקדם אותי לבין הכוחות שמושכים אותי אחורה למצב שהוא כרגע נמצא. אז מה בעצם תהליך של שינוי? אז כולנו נורא רוצים להשתנות, כולנו רוצים שינוי, אבל כולנו קצת לא אוהבים להשתנות. למה? כי שינוי הוא קודם כל מוציא אותנו מאזור הנוחות, ולא כיף לנו, ואנחנו מעדיפים שמשהו בחוץ ישתנה. אבל לא, כדי לעשות תהליך שינוי ולקבל תוצאות חדשות, אנחנו חייבים להשתנות מבפנים. אז
איך מתחיל שינוי? הוא מתחיל קודם כל מהרצון שלי, שיהיה לי באמת לשים לי ככה, לקחת אחריות על החיים ולהגיד הכל אני יצרתי ואני יכולה גם ליצור עכשיו דברים אחרים שמותאמים יותר למה שאני מעדיפה היום ולא לדפוסים שהיו לי פעם. אני צריכה להיות מוכנה לוותר על אזור הנוחות שלי, אני צריכה להציב לעצמי מטרה שהיא מאוד מאוד חשובה ושיהיה לי שווה להתאמץ עבורה. אני רוצה שבעצם אשתחרר מכל הפחדים מהדבר החדש שיהיה פה, ואני רוצה להכין תוכנית פעולה שתגיד לי אוקיי, אני לא רק ברמת התודעה יכולה לעשות דברים, אני צריכה גם ברמה הפרקטית לבדוק מה אני צריכה לשנות בעצמי, איזה דפוס חדש אני צריכה להבנות בתוכי, ואני כמובן צריכה להתמיד בדרך, כי רק כשאנחנו נחושים אנחנו מגיעים, אבל הכי חשוב זה פשוט ליהנות מהדרך, להיות בתהליך אבל ליהנות מכל רגע, ואת זה אני פשוט מלמדת את כל הלקוחות שלי שמגיעים, תהליכים קצרים מעמיקים שאנחנו משיגים את המטרות שחשובות לנו. תודה. תודה רבה לאפרת שלימדה אותנו על הקונפליקטים שלנו. אנחנו יודעים שיש בישראל קונפליקט הרבה יותר גדול, אני מקווה שגם אותו נרפא בקרוב. אז שמענו פה את שלושת המרצים. או נכריע. או נכריע, אוקיי. שמענו פה את שלושת המרצים, תודה רבה לכם. אנחנו עוברים לשלב השאלות, ואנחנו מתחילים מאורן. אורן, הנושא שלך מרתק, נושא של כן, ריח וזה, ואימא שלך פה סיפרה לנו, כלומר סיפרת על אימא שלך שהגיעה פתאום לתובנות כאלה, איך קורה דבר כזה שפתאום קם בן אדם, קמה אישה, ופתאום באים לתובנות כאלה, זה מגיע מבפנים, מגיע מתקשור, איך זה קורה? אז אימא שלי במשך הרבה שנים, למעשה כל חיים שלה, היא אומרת שהריחות היו מדברים אליה. יש לה חוש ריח פנומנלי. ומאז שהיא ילדה היא זוכרת שהריחות תפסו חלק מאוד משמעותי בחיים שלה. עם השנים היא הלכה ולמדה כמעט את רוב תחומי הרפואה המשלימה, אבל יש תחום אחד שכשהיא שמעה שהוא קיים היא לא חיכתה אפילו דקה והיא נרשמה אליו, וזה הרומותרפיה. ככה היא הגיעה בכלל והיא הבינה איך את המטריה הזאת של השמנים האתריים. יום אחד ניגשה אליה חברה שלה שהיא גם מטפלת וביקשה להתייעץ לגבי מטופלת שלה. אז אמא שלי אמרה לה תקשיבי, תני לה להריח את זה, את זה ואת זה, ואם היא אוהבת את זה אז זה אומר שהיא בן אדם מסוג כזה והיא צריך לטפל בה ככה. חברה הלכה, ניסתה את זה, זה עבד בצורה מדויקת, והיא חזרה לאמא שלי ושאלה אותה תגידי מה זה, מה הדבר הזה שעשית? אז אמא שלי שהיא בן אדם יותר רגשי משכלי, או יותר רגשי ממובנה, היא אמרה לה תקשיבי, אני למדתי המון שיטות, אני כבר לא זוכרת מה למדתי איפה, אבל בטח למדתי את זה באחת השיטות. ואותה חברה הלכה ובדקה וראתה שזה לא קיים בשום מקום. והיא הלכה וסיפרה את זה לאמא שלי, ואמא שלי הייתה מאוד מופתעת, כי הייתה בטוחה שהיא למדה את זה איפשהו. אז היא אמרה לעצמה, אוקיי, אני הולכת לעשות שכן תהיה שיטה כזאת. היא חזרה הביתה, פרסה את כל עשרות הבקבוקונים של השמנים האתריים שהיו לה, פתחה טייפ מנהלים, זה היה נקרא אז, שמה לידה, עצמה עיניים, התחילה להריח, ופשוט דיברה את מה שהיה ברור לה. וככה זה צריך אחוז מזה, ככה זה אחוז מזה, ומזה צריך אחוז כזה, זאת תהיה פורמולה אחת, מי שאוהב את זה הוא יאהב את זה, כי מה שיש לו בנפש זה את זה, את זה ואת זה, אוקיי? וזה פשוט ידע שהיה קיים אצלה המון שנים, היא לא ידעה בכלל שהוא חדשני ושהוא חדש, היא חשבה שהיא למדה אותו, וכך היא הלכה והיא הבנתה את השיטה. מה שמצחיק זה שבגלל שהידע הזה היה קיים בה, היא פיתחה את השיטה עוד לפני שהיא הכירה אנשים עם התדר הזה, וכך היא הלכה והבחנה אנשים, קראה להם את מה שיצא ממנה, והם אלה שהסבירו לה מה שיצא ממנה. היא לא את הכל הבינה, אבל הם הבינו והם פירשו בפועל איך זה נראה בחיים. מרתק, מדהים. אז אני מבין בעצם שזה כלי כמובן גם לריפוי ולהתפתחות. מה עוד אפשר לעשות עם זה? מה החזון של זה?
כלומר, האם אפשר למשל לשדך אנשים לפי עריכות? האם אפשר להגיד לבן אדם, המקצוע הזה מתאים לך או זה לא? האם אפשר להגיד בכיוון ההפוך, שאנשים יקבלו אנשים לעבודה בצורה כזאת? מה הלאה? הדבר הכי משמעותי לדעתי שהדבר הזה עושה, זה מאפשר לאנשים להבין את עצמם, ומאפשר לאנשים להבין את המשפחות שלהם. זה בעצם יוצר שלום בתוך משפחות, כי ברגע שיש הבנה, אנחנו יכולים לדעת איך לתפעל את הדבר הזה שנקרא המשפחה שלנו. ברוב המשפחות אין תדרים זהים. גם אם יש תדרים שחוזרים על עצמם, אבל כל אחד הוא תדר שונה. ובתור למשל אימא, שמאוד חשוב לה יחסים במשפחה, אבל אין לה מילון לשפה הפנימית של כל חברי הבית. ולכן זה פוגע גם, כשאין לה את זה, זה פוגע גם ביחסים עם הילדים וגם בזוגיות. אני אתן לך דוגמה, אני תדר 6, עוצמת הפנימיות, זה אנשים שהמהות שלהם זה עומק ופנימיות, אוקיי? אנחנו יכולים לראות את זה כאן, אוקיי? זה עוצמת הפנימיות. עכשיו, אשתי היא תדר 10, התמזגות. עוצמת הפנימיות זה אנשים שהטבע שלהם זה להיות בתוך עצמם, בתוך הפנימיות שלהם. אנשי התמזגות זה אנשים שהטבע שלהם זה להתמזג ולהתחבר. עכשיו, לא סתם נמשכנו אחד לשנייה, כי אנחנו משלימים, יש כאן איזו אנרגיה קוטבית שמשלימה ויוצרת משיכה. אבל זה גם יוצר קשיים, כי אם היא לא יודעת מה התדר שלי, היא לא תבין למה אני פתאום פוף, סוגר את הדלת, סוגר את השער, מוריד את המסך. ואם אני לא הייתי מבין את התדר שלה, לא הייתי מבין למה היא כל כך מכוונת חיבור. למה היא רוצה את החיבור במינונים כל כך גבוהים. אבל ברגע שמאבחנים את זה, פתאום יש איזשהו מורם מסך. אנחנו יכולים לראות את האנשים כמו שהם חווים את עצמם, בלי שהם יודעים להגיד את זה בכלל. זה היתרון המרכזי של זה. בנוסף, כמובן בהירות בקריירה ובהגשמה המקצועית, והכי חשוב ביחסים שלי עם עצמי. זה בעצם שם את האצבע על הייחודיות שלי, שהיא גם השוני המרכזי שלי, שבגינו הרגשתי חריג כל השנים. אוקיי? אני לא הבנתי פעם למה אני כל כך כבד, אוקיי? אני מתעסק בדברים נורא נורא עמוקים מאז שאני ילד, אבל הייתי בהלם שלא כל הילדים הם כאלה, והרבה פעמים הרגשתי כמו ילד זקן ומשעמם. זה מה שהרגשתי, כי כולם רצו מסיבות, רצו לבלות, רצו דברים שהם מותאמים לגיל, אבל אני רציתי משהו אחר, ונוצרה לי שם איזושהי שריטה שעד שלא הבנתי מה המקור של התופעה הזאת, ולא הסכמתי לעשות תהליך עם זה בכלים של שיטת התדר, השריטה הזאת המשיכה להפעיל אותי, וזה נתן לזה ריפוי. מדהים, זה בדיוק חלון לנשמה, כמו שהנושא של ההרצאה שלך. בוא נפתח את השאלות גם למרצים האחרים. מירב ואפרת, יש לכם שאלות לאורן? נראה את העניין של האבחון ואיך מתבצע הטיפול בעצם. אז ברגע שאנחנו מאבחנים את התדר של המולד של הבן אדם, יש לכל תדר המלצות לעבודה, שהן אישיות עבורו. למשל, התדר שלי, תדר 6 עוצמת הפנימיות, זה אנשים של עומק ופנימיות, וחלק מהדברים שמופיעים בעקבות המהות הזאת, זה שהם הרבה פעמים חושבים במונחים של 0 או 100. ואז הם הרבה פעמים לא יצאו לדרך, כי הם ירצו לדעת הכל 100% לפני שהם טובלים את האצבע במים. מה שמשאיר אותם הרבה פעמים תקועים. אז אחת מההמלצות לעבודה עבור התדר הספציפי הזה, זו בעצם שיטת אימון שמתאימה את עצמה לכל תדר. זה להתקדם תוך כדי תנועה. ללמוד תוך כדי תנועה, ולא ללמוד הכל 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 ורק אז לעשות, כי אחרת הם יישארו תקועים לעד. זה דוגמה אחת קטנה. יש לנו שיטת אימון שאחרי שאנחנו בעצם מאבחנים את התדר של הבן אדם, אנחנו ממשיכים את התהליך הזה. אצלנו זה קורה בסמינר התדר, זה יכול לקרות גם באימון אישי. אצלנו זה קורה בסמינר התדר, ששם אחרי שבן אדם עובר את האבחון, אנחנו נותנים לו כלים במשך 2.5 ימים, 2 וערב, איך לעבוד עם האנטומיה של הרגשות כדי להוציא את המיטב מהתדר שלי.
כי כשאני לא יודע לעבוד עם התדר שלי בא לרעתי, הוא נוכח לי לרועץ, בעצם הוא נמצא לי לרועץ, אבל כשאני יודע הוא לוקח אותי למעלה, ולכן זה לא מספיק רק לחשוף את התדר, צריך גם לבוא ולרכוש כלים. מניסיון שלי, מי שרק עובר את אבחון התדר, כעבור שבועיים הוא בכלל לא זוכר אפילו מה יבחנו לו. ולכן, כדי שזה יהיה משהו משנה חיים ומשמעותי, יצרנו משהו שמאפשר גם לאבחן את התדר, וגם לקבל כלים שיאפשרו שיפור במערכות היחסים ובהגשמה המקצועית. אני רוצה לשאול, האם אתם רק עושים את הטיפול או שאתם גם מעבירים את הידע כדי שגם אחרים יוכלו ללמוד את השיטה הזו? אז אנחנו באמת עושים שני דברים, אנחנו עוזרים לאנשים עם החיים שלהם, ואנחנו מכשירים מאמנים לעשות את זה עם אחרים. יש לנו מאבחנים ומאמנים של שיטת התדר שפרוסים בכל הארץ ובחלק ממדינות העולם, ככה שלא מעט האנשים בסופו של דבר גם בוחרים לבוא ולעבור את ההכשרה המקצועית, וגם אם לא עוסקים בזה, הם מיישמים את זה במשפחות שלהם. וחלקם באמת עושים את זה, ויש היום מאמנים מאוד מוצלחים ומאוד טובים בשיטה הזאת. תודה רבה אורן, באמת נושא מרתק מדהים, ותודה רבה מיוחדת לך שהסכמת להגיע לפה למרות שאתה לא מרגיש כל כך טוב, אז אני מקווה שתריח משהו ויעזור לך בריפוי, רעיון מעולה. או שהנשים הנכבדות פה גם יפעילו את קסמיהם ויעזרו לך בריפוי. אז הרבה בריאות. אנחנו עוברים לדוקטור מירב יוגב, שדיברה על סודות המוח. בעצם מה שאת אומרת זה שהמוח בעצם הוא זה שיצר את המחלה ולכן הוא גם יכול לרפא אותה? ככה המוח יוצר את המחלות שלנו ולכן הוא יכול לרפא אותן. גם מחלות שנחשבות חשוכות מרפא או מחלות שהפרוגנוזה שלהם היא קשה, אנחנו יכולים בהחלט כמובן בשיתוף פעולה ובהבנה לסייע, כן. אוקיי, יפה. זו תפיסה אגב שקיימת בהרבה שיטות אחרות, שהתודעה היא בעצם זאת שגורמת לבעיה, ולכן ככה בעצם זה לא כמו פלסטר ברפואה, שהרבה פעמים לוקחים כדור או עושים טיפול מסוים שיכול גם להזיק, אלא אנחנו נכנסים פנימה ואז יכולים גם לרפא. היום גם עם התפתחות המדע מאוד תומך בזה, כי אנחנו גם רואים את החקר של המוח שמדבר על הפלסטיות של המוח, כי עד לפני כמה שנים דיברו על זה שתאי מוח מתים, הם לא מתחדשים, גם אני למדתי כך וגם אני לימדתי ככה בשנים הראשונות שלימדתי. היום יודעים שתאי מוח יש להם את הפלסטיות, יש להם את הגמישות של המוח, יש יכולת להתחדשות, זאת אומרת שהגוף שלנו וגם המוח שלנו יכול לרפא את עצמו וליצור לעצמו מסלולים חדשים. ועוד תחום שמאוד מתפתח היום בתחום הגנטיקה, גם כביכול קונבנציונלי, אבל עוד פעם מתחבר לנו גם למדע ותודעה, זה אפיגנטיקה, שאומרת שגם אם ירשנו את הגנים הספציפיים למחלות מההורים שלנו, אז האפיגנטיקה אומרת שהגנים יבואו לידי ביטוי כן או לא, בהתאם לאורח חיים שלנו, בהתאם לסביבה שלנו. זה מה שדיברתי גם קודם, שבהתאם לפרשנות שלנו, הגנים יכולים לבוא לידי ביטוי כן או לא. אנחנו יכולים ללמוד איך לשחק עם זה ואיך בעצם לשלוט בזה. יפה, מדהים. הזכרת את הנושא של מחלות מסוימות או בעיות מסוימות באיברי גוף שקשורים לרגשות. כלומר, לפי מה שאת אומרת בעצם יש איזשהו מיפוי, אולי חד ערכי כזה מוחלט, להגיד אם בן אדם יש לו מחלה X, זה נובע בגלל רגש כזה ולהפך, זה עולה בצורה כזאת זה עובד? זה לא רגש, זה יותר אירועי חיים וקונפליקטים. כשבן אדם מגיע אליי פעם ראשונה לקליניקה, אז אני בעצם נותנת לו שאלון של אירועי חיים משמעותיים, ובעזרת אירועי חיים משמעותיים אפשר ליצור בעצם את הקשר ולראות את הקשר למחלה שלו, אבל זה גם הפוך, שאני שומעת מחלות של אנשים, אז אני בתוכי יודעת כבר להגיד מהם הקונפליקטים שלהם, למרות שזה לא משהו שאני אעשה ואחשוף ויגיד לבן אדם, אלה הקונפליקטים שלך, כי זה עבודה משותפת ומאוד מאוד חשוב שהבן אדם יבין את הקונפליקטים שלו בעצמו, ויפול לו מה שנקרא האסימון, כי ברגע שנופל האסימון גם מתחיל תהליך של ריפוי, כי ברגע שהמוח שלנו מבין את ההקשר ולמה המוח יצר דווקא את המחלה הספציפית, אז הוא מתחיל ליצור תהליכים של ריפוי. זה עבודה שהיא חייבת להיות משותפת, ואנחנו לא אלה
נתרגם כביכול את שפת המוח לאותו אדם, אלא נעזור לו ללמוד אותה ולהבין אותה, כדי שהוא בעצמו יוכל לעשות את ההקשרים, שזה עובד הרבה יותר טוב. יפה מאוד. את יכולה לספר לנו על איזה מקרה איזוטרי, את יודעת, משהו, סיפור כזה מעניין, מרתק, שקרה לך במהלך השנים שאת מרפאה? יש המון המון סיפורים. אחד לכל מחלה יש את הסיבות שלה, ועולה לי סיפור של סבתא שלי דווקא. זה מה שעולה לי מכל הסיפורים. סבתא שלי היא ניצולת שואה, היא הייתה באושוויץ, היא הייתה מאלה שהוכנסו לתאי הגזים, והתאים היו מקולקלים. אנחנו מכירים את הסיפור הזה שהיו עוד אנשים שחשבו שהם הולכים למותם, והיה שם איזה בעיה, קלקול, אנשים בעצם ניצלו כתוצאה מזה שהתאי גזים היו מקולקלים. בגיל יותר מאוחר היא פיתחה COPD, שזה מחלה חסימתית של הריאות. וברגע שעשינו את הכישורים, זה מאוד מאוד הקל עליה. למה דווקא ריאות? הריאות מייצגות מבחינת המוח פחד מוות. כל מיני אירועים של ריאות קשורים לפחד מוות. אני יכולה לספר לכם בזמני מלחמה יש הרבה יותר לאנשים דלקות ריאות. תסתכלו על השנה שפעות היו הרבה יותר חזקות, יש עכשיו גם אירועים יותר חזקים של קורונה, כל מיני מחלות שקשורות לנשימה, באירועים שאנחנו חווים פחד מוות, הריאות שלנו מייצגות בעצם את המקום הזה. אני גם רואה את זה אצל ילדים קטנים בתקופות האלה, שיש להם הרבה יותר דלקות ריאות. עכשיו ילדים קטנים, אין להם כביכול קונפליקטים, אבל הם לוקחים על עצמם את הקונפליקטים של ההורים שלהם, ואם אנחנו חווים פחד מוות בתקופה הזו, ילדים יקחו על עצמם. אם אני חוזרת לסבתא שלי, אז הפחד מוות, מזה שהם כבר ידעו באותה תקופה שהמקלחות של הגזים, תאי הגזים הם מובילים למוות, והם הלכו מתוך התחושה הזאת, אז זה מראש, ככה המוח שלנו בעצם פועל, הוא יצר חסימה בריאה, כי אם הייתה לי חסימה, הגזים האלה לא היו יכולים להיכנס לתוכי. אז ככה המוח שלנו בעצם פועל, הוא מוצא פתרונות איך אני יכולה וליצור מקומות בתוכי שיחסמו את זה. וברגע שעשינו את הקישור, אז היא חוותה הקלה. ככה אני מספרת את הסיפור הזה, כי סיפורים אחרים מהקליניקה הם סיפורים מאוד מאוד אישיים. כן, אני יכולה להגיד שאנשים עם סרטנים של גרייד 4, שזה נחשב חשוך מרפא, יש אנשים שהבינו את הקונפליקטים שלהם ועושים עבודה משותפת, והיא תמיד דורשת גם עבודה עצמית בבית, כדי להבין, ומשפטים לתת מודע שאני כותבת ומתאימה לאנשים. יש אנשים שאני יכולה להעיד שהם אנשים בריאים היום. זאת אומרת, אני רואה את זה גם עם טרשת, שטרשת נסוגה, מחלות שהן נחשבות באמת, סיפור שככה בלי להגיד שמות, שהיה מאוד מאוד מרגש, בחורה שהגיעה אליי עם טרשת, שהתפרצה בהיריון, ושהבנו את הקונפליקט שקשור להיותה עוברית בבטן אימה, שטרשת קשורה למקום של מניעת תנועה. אנחנו רוצים למנוע תנועה ממישהו, ואני לא אספר יותר פרטים כי זה סיפור אישי, אבל שאני ראיתי את ה-MRI שלה אחר כך שהיא באה אליי לפגישה, וכבר לא היו את המוקדים של הדמיאליניזציה, אני בעצמי הופתעתי, כי גם לי יש את הכובע של חוקרת מוח באקדמיה, ואני יודעת שזה מה שמלמדים אותנו, שברגע שמתחילים התהליכים, נכון שיש נסיגה לפעמים של מיילין ויודע לרפא את עצמו, אבל עדיין מופיעים על הנקודות האלה, וזה מאוד הפתיע אותי. הרופא קרא לזה נס או משהו שקרה שם. אני יודעת שזו הייתה עבודה משותפת שלנו, שלי, שלה ושל אמא שלה. עשינו שלושתנו את התהליך הזה על המקום של העוברות שלה וההבנה של מה שקרה שם. אז בעצם אני רואה בתפקיד שלי להיות מאפשרת. זה לא להוביל את האנשים לפתרון, אלא ללמד אותם את השפה ולאפשר להם להבין מה המוח שלהם אומר להם בעצמו, וככה בעצם להבין אותי יותר. נפלא. זה אומר בעצם שאת נותנת לאנשים טלפון, הם יכולים להתקשר למוח ולדבר איתו ולהירפא מזה. המוח שלנו תמיד שם למעננו, ואתה יודע שגם אנשים לפעמים אומרים, אתה שומע מאנשים חולים, למה אני חולה ולמה זה קרה לי.
המוח שלנו, אם אנחנו נבין שהמוח שלנו אף פעם לא הולך לרעתנו, וגם מחלות קשות שנראות לנו ומסכנות חיים, באמת הן מסכנות חיים, מטרת העל של המוח היא להציל אותנו, ואם נבין את זה ונלך איתו ונעזור לו להציל אותנו, אז המחלות שלנו גם יהיו סוג של שפה שאפשר להקשיב לה, והיא בעצם סוג של מתנה אפילו, שניקח את הידע ונוכל להשאיר את התופעות הפיזיות בצד, רק את הידע ולהתקדם מזה. יפה מאוד. אפרת, יש לך איזושהי שאלה לשאול את מירב? אני לא שומעת, יפעת, את במיוט. רציתי לשאול אם חוץ מבעצם החיבור הנהדר שאת עושה בין האירוע שהיה, לרגש שעלה, להשפעה שלו הפיזית, אתם משתמשים בעוד כלים, אולי השלמת תזונה, אולי שינוי אורח חיים, או שאתם ככה, את ממוקדת בתודעה בלבד? אני תומכת באורח חיים בריא, וכמובן גם אני אוכלת אוכל בריא ועושה ספורט, ואני גם תומכת בזה, אבל אני כן חושבת ויודעת ורואה גם במטופלים שלי, שיכול להיות שבן אדם יאכל אוכל בריא ויעשה ספורט, אבל המחשבה שלו תהיה רעילה, המחשבה שלו תהיה כל הזמן מופנית כנגדו, שום אוכל בריא לא יעזור. אבל כן, מה שאני כן רואה, אם שני אנשים יחוו את אותו קונפליקט, נגיד פחד מוות, יכול להיות שאותו בן אדם שיאכל אוכל בריא, יפתח רק דלקת ריאות, והבן אדם שלא יאכל אוכל בריא, אולי יפתח סרטן הריאות. זאת אומרת, כן, המנעד הזה של האוכל הבריא והחשיבה והתזונה שלנו והספורט, יכולים לשנות את המנעד של הרזולוציה שהמוח ייקח את המחלה, ואנחנו יכולים להקל, וזה כן חשוב, אבל עדיין מה שחשוב בעיניי זה התודעה קודם כל. אבל עוד פעם, נפש בריאה בגוף בריא, ואם היא תודעה חיובית שתומכת בי, אז מן הסתם אני גם אבחר אוכל שתומך בי, וזה הולך ביחד. תודה על השאלה. יפה מאוד, זה באמת גישה הוליסטית נכונה. אומנם נגמר לנו הזמן, אבל אני מרגיש צורך לשאול עוד שאלה אחת, אז אם תוכלי לענות לי ממש בקצרה. בשמחה. יש איזה משהו שתוכלי להציע, איזה שהן עצות קטנות לקהל, שבמיוחד בתקופה הזאת יותר לחוץ, יותר כואב, יותר... אנחנו מכירים את המצב היום, אז יש איזה משהו, עצה אחת או שניים שתוכלי לתת להם? זה נשמע ככה טריוויאלי, הכרת תודה. כשאנחנו בהכרת תודה, וזה נשמע אמירה רוחנית כזאת, אבל כשעושים MRI למוח של אדם מכיר תודה, אנחנו ממש רואים שיש אזורים שמשתדרגים, וזה סוג של ספורט למוח, סוג של אימון למוח, ואזורים שקשורים לתקשורת בין אישית ותוך אישית, משתנים במוח שלנו כשאנחנו בהכרת תודה. אז אנחנו רואים את זה מכל הדתות, יש מודה אני לפניך וברוכת המזון, אבל פשוט גם בימים הקשים האלה, והלא פשוטים, לקום בבוקר ולכתוב לעצמי במחברת, לקחת איזו מחברת יפה ולכתוב לעצמי על דברים כן טובים שקרו לי, ודברים שבכל הסיטואציה הזו אני כן מודה עליהם. למה אני אומרת לכתוב? כי יש לנו חיישנים בקצות האצבעות שישר מחוברים למוח, ואז התדר למוח, בעצם פיזיולוגית, החשמל שזורם, המערכת העצבים שלנו חשמלית, משפיע על המוח שלנו הרבה יותר מאשר אם אני רק אומרת את התודות, ואני ממליצה גם לכתוב. ואפילו לא במחשב בעיפרון, כי זה יוצר תדר יותר גבוה במוח ומשפיע יותר טוב על המוח, ואז המוח שלנו מבין שאנחנו ממוקדים בטוב. עכשיו, במוח שלנו יש מסננת בגזע המוח שנקראת, אזור במוח שנקרא RAS, והוא בעצם מתמקד במה שחוויתי בפעם האחרונה, כך הוא יודע במה להתמקד. אז אם אני אשדר לו שאני מתמקדת בטוב, ה-RAS שלי יסנן לי מתוך המציאות את הטוב, כי אנחנו יודעים שגם בתקופת המלחמה יש אירועים טובים ויש אירועים פחות טובים. אז למה שלא נעזור למוח שלנו להתמקד בטוב ובעצם לשדר לנו את הדברים הטובים יותר? פחות לשמוע חדשות, כשאנחנו שומעים חדשות יש לנו פרצים אינסופיים של אדרנלין שמורידים לנו ומחלישים את מערכת החיסון שלנו וגורמים לנו להיות חולים. אז בתקופה הזאת פחות לשמוע חדשות ויותר להתמקד במה שכן טוב לנו ומה שעושה לנו טוב. אפשר לדבר על זה שעות, אבל מפאת הזמן אני אעצור. כן, בהחלט. וואו, תודה רבה. זה מדהים לדעת שהדברים הרוחניים האלה, כמו הכרת הטוב, אני עושה את זה כל בוקר, אז מדהים לדעת שיש איזו הכרה מדעית במחקרי מוח. אז באמת, תודה רבה. תודה. נפלא. אז אנחנו עוברים עכשיו לשלב השאלות, למרצה השלישית, לאפרת.
אפרת, דיברת על החלמה דרך ריפוי הקונפליקט הפנימי. בעצם מה שאת אומרת זה שהדרך לריפוי זה להבין בעצם מה מפריע לנו להתקדמות. זה בעצם אגב משהו שקיים, אני חושב, אני מכיר את זה ב-NLP, שלפעמים שאתה רואים שבן אדם שמאוד מאוד תקוע, אז שואלים אותו בעצם מה הרווח שלך מזה, ואז כשהוא מבין את הרווח הוא יכול לרפא. אז את מדברת על משהו דומה? אני מדברת על משהו דומה. אני אתחבר רגע למה שמירב דיברה, ואני אומר שבעצם אנחנו בחיים כאילו כמו רוצים להגיע ממקום X למקום Y. אנחנו נכנסים לרכב שלנו ואנחנו יודעים להתניע ויודעים לשים הילוך ויודעים ללחוץ על הגז, וכאילו משהו לא זז, ואנחנו לא מודעים לזה שיש לנו הנדברקס מורם. עכשיו ההנדברקס הוא יכול לפעמים להיות רווחים והפסדים שיש לי כוחות שבעצם אומרים לי לא, מה שכאן הוא מה שנכון ואני לא מודעת לזה, ולכן אולי באמת זה טוב עבורי, ואז אולי אני יכולה לוותר על המטרה שאני רוצה. אבל לפעמים גם האנדברקסים יהיו, כמו שמירב אמרה, אירועי ילדות שהיו לי, החלטות שקיבלתי כשהייתי ילדה ולא היו לי כלים והייתי מפוחדת, והחלטתי שסתם לדוגמה אני לא רוצה להיות יותר עם בנים כי בנים הציקו לי, ואז זה יכול לעשות לי קושי במציאת זוגיות כשאני כבר בוגרת וכן בשלה וכן יכולה, ומשהו שם בהחלטה ההיא שקיבלתי שהייתי ילדה יעשה לי בעצם הפרדה מהמטרה שלי. אז כשאנחנו רוצים ליצור מציאות ואנחנו לא מצליחים, אנחנו צריכים לדעת שתמיד יש חלק בתוכנו שמשמר ולא מאפשר לנו. אז אנחנו צריכים פשוט לעשות תהליך ברור. הרבה פעמים מתהליך הברור אני מזהה שיש לאנשים אמונות שמגבילות אותם ולא מאפשרות להם להגיע לזה. אמונות זה יכול להיות על עצמם, אני לא מספיק טובה, אני אכשל בזה, אם זה על העולם, אי אפשר להשיג את הדברים האלה, אם אחרים לא הצליחו אז גם אני לא אצליח, כל מיני אמונות כאלה סוגרות. לפעמים זה הערך העצמי שלנו יהיה זה שבולם אותנו מלהשיג דברים, כי אם הדימוי העצמי שלי זה לוזרית, לא מספיק טובה, כל מקום שאני נוגעת בו אני לא מצליחה להשיג, כי הייתה לי מורה שאמרה שאני לא אגיע לאף מקום וההורים שלי האמינו לה והילדים סביבי האמינו לה, בסוף גם אני מתחילה להאמין לה. אז ככה זה קורה. אז באמת העניין הוא שתמיד יש בתוכנו משהו שעוצר אותנו, וכל העניין הוא לדעת לעשות את האבחון המעמיק הזה ולמצוא בדיוק את הנקודות האלה, את הנקודות חולשה. הרבה פעמים אני אומרת שאני גם אתייחס רגע למה שמירב אמרה, ככה זה אנחנו משלימות אחת את השנייה, אני מרגישה. אז לפעמים אירועים שהדחקנו בילדות שלנו, הם בעצם ככה לא היה לנו כלים אז להתמודד איתם, והדחקנו אותם והם נשארו שם. וכשהתודעה שלנו מרגישה שאנחנו מספיק בשלים להתחיל להתמודד ולפרק את זה, כי אי אפשר להשאיר דברים ככה בסתר, אז פתאום משהו מתפרץ לנו, זה יכול להיות באמת בצורת מחלה, זה יכול להיות דיכאון, זה יכול להיות כל דבר שבעצם לוקח אותי ושם אותי עוד פעם את הספוט ההוא שלא טופל והוא חייב להיות מטופל, אני צריכה להביא אותו לאיזון, אז הוא עכשיו עוד פעם בספוט. רק כשאדם פתאום החיים יכולים להיות לו כאילו יפים, הוא חושב שהוא זהו, עברתי את זה, השלמתי עם זה, עברתי הלאה, אז לא. לפעמים אנחנו לא באמת עברנו הלאה, אנחנו כן הדחקנו, הצלחנו לעבור לפעמים 40 שנה, 50 שנה, תלוי, פתאום יש איזה טריגר שגורם לנו לחזור על זה בחזרה עוד פעם, וזה הזמן שאנחנו צריכים לעבוד עליו, לא להיבהל מזה. וכמו שאני אומרת, אנחנו לא רק יוצרים את המציאות שלנו, כל דבר שאנחנו מייצרים הוא תמיד לטובה, גם אם באותו רגע אני לא מצליחה לראות מה הטוב שבזה, אנחנו תמיד לאט לאט מפרקים את זה ורואים שהכל בסופו של דבר הוא היה לטובה, הוא בא לפתח אותי, הוא בא לקדם אותי, הוא בא להעביר אותי לדרגה הבאה שלי. יפה, יפה, באמת מרשים. אם אני מבין נכון, את אומרת שצריך להפסיק את הקונפליקט, זאת אומרת בעצם שצריך להפסיק לריב עם עצמי,
ואז פשוט לאהוב את עצמי, לחבק את עצמי. האהבה עצמית זה הדבר העיקרי כריפוי. לגמרי, אבל אני גם אגיד שאנחנו צריכים לכבד את כל הקולות שבתוכנו. זאת אומרת, גם הקולות האלה שמחזיקים אותי כביכול אחורה ולא מאפשרים לי להשיג מטרה, יש שם צורך שהוא מאוד מאוד חשוב באמת, הוא חשוב לי, הוא שלי. אם אני לא רוצה לעבור לזוגיות חדשה, כי אני מפחדת שהילדים שלי לא יאהבו את הבן זוג שלי, ובגלל זה יהיה לי קונפליקטים וידחו אותו וכאלה, יש שם צורך מאוד מאוד חשוב. אני צריכה לתת לו מענה, זה לא רק להיות עם עצמי, לאהוב את עצמי, זה יש שם צורך, שאני פשוט צריכה לתת לו את המענה המותאם, שמתאים לו, אוקיי? אז גם הקונפליקטים שכביכול לוקחים אותי אחורה ולא מאפשרים לי להתקדם, הם מאוד חשובים לחיים שלי. אני פשוט לפעמים לא שמה לב אליהם, לא נתתי להם את המענה, הזנחתי אותם, ואז ברגע שאני מבינה שאני לא מצליחה להשיג משהו ואני נותנת מקום ואני אומרת אוקיי, עכשיו אני פתוחה, אני רוצה להקשיב, אני רוצה לראות את כל הקולות שלי ולתת לכולם מענה כי מגיע להם, כי הם כולם רוצים את טובתי בסופו של דבר, גם פחד רוצה את טובתי, אוקיי? אז אני צריכה לאפשר להם, וכשאני מעלה, כשאני מציפה ואני ממש עושה מפת התמצאות אישית כזו לכל אחד, ואנחנו מתחילים לראות את כל הפחדים, את כל האמונות, את כל הדימוי העצמי, כל הדברים האלה, ברגע שאנחנו מתחילים לראות אותם, הם כבר שמנו אותם, מה שנקרא, העלינו אותם מתת המודע למודע, שמנו אותם באור, כבר שם מתחיל תהליך הריפוי. אבל הרבה פעמים זה לא מספיק ששמתי אותם באור, אני צריכה לעשות שם תהליך התמרה. התמרה זה אומר שלכל פחד אני מתחילה לעשות מולו עבודה. אוקיי? תלוי איזה פחד. אבל אנחנו לא משאירים את הפחד ככה. זה שמצאתי אותו, אני לא משאירה אותו יתום. כאילו, הוא עדיין מבקש שאני אתמיר אותו, שאני אטבוך בו, שאני אעטוף אותו, שאני אתן לו אומץ להשתחרר מעצמו. אוקיי? אז מול כל דבר כזה, שאנחנו מעלים מתת המודע למודע, אנחנו עושים מולו עבודת התמרה, אם זה הדימוי העצמי שלי, אם זה אמונות שבולמות אותי. אז לא מספיק שאני מציפה אותם, אני לכל דבר כזה אנחנו ממש עוברים, ואנחנו עושים תהליך של התמרה, עד שעניין של לפעמים חודשיים בממוצע, ואדם, אני אחר כך עוברת איתו על כל הדברים, הוא כאילו כבר זה לא מחובר אליו, כאילו מרגיש, מה זה אני אמרתי? אני אומרת כן, הכל כתוב, הכל זה אתה אמרת, ופתאום הם כבר לא מרגישים מחוברים, לא לפחדים שהיו להם, לא לדימוי העצמי הנמוך, אנחנו ביחד מייצרים דפוסים חדשים. זאת אומרת, אם היה לי דפוס שהוא לא הייתי ביתי, אבל למדתי אותו מהסביבה, מהבית, לא משנה איזה דפוס זה, של אמונות, של התנהלות, של תגובות, של פרשנות של המציאות. ברגע שאנחנו רואים שיש לי איזה דפוס שהוא מעכב אותי, שהוא לא מיטיב עם החיים שלי, שהוא לא בבחירה המועדפת שלי, אנחנו מחליטים על, אוקיי, אז בואו נבנה דפוס חדש. מה זה הדפוס הזה שיעשה לי טוב, שאני אקום בבוקר והוא ימלא אותי בשמחה, שאני ארגיש טוב עם עצמי? ואז גם על זה מתחילים להתאמן ובונים תוכנית פעולה ומתחילים להתמיד בה. ואז הדפוס ההוא שלקח אותי אחורה, אולי לאט החוטים שלו, גם במוח, הם מתחילים להתפרק, והדפוס החדש שאני מתחילה להתאמן עליו ולהפוך אותו לאוטומט החדש שלי, הוא יישב בסוף בתת המודע, במקום זה הישן שהיה כשהייתי ילדה ולא ידעתי להתמודד, הדפוס החדש תופס את המקום שלו, והוא הופך להיות הדבר המרכזי, זה שהוא מוביל אותי, ואז זה כבר לא, אני לא צריכה להתאמץ מדי, הוא כבר יהפוך להיות אוטומט, הוא חלק מהחיים שלי. והמטרה היא באמת כל הזמן לתפור לעצמנו עוד ועוד דפוסים שיהיו מיטיבים, והם יהיו האוטומט ביום יום שלנו. זאת אומרת שרוב היום שלי יהיו דפוסים שהיום כשאני גדולה ומבינה ומודעת ויכולה, שהדפוסים האלה ינהלו את החיים שלי, ולא הדפוסים ההם שהרגשתי מפוחדת כילדה, חלשה, שלא ידעתי להתמודד, שלא היה לי עדיין כלים. אז אנחנו פשוט כמו יוצרים גרסה חדשה מתוך בחירה מודעת של מי שאני, האדם שאני היום, ולא מי שהייתי פעם. תודה רבה, יפה, אני בטוח שאת עושה עבודה נהדרת בקליניקה. אנחנו קרובים לסוף, אולי שאלה ממש קצרה ותשובה קצרה ממירב. לא, סקרן אותי מה שדיברת על התמרה של הפחדים, האם זה שיטות אנרגטיות או שיטות יותר של שיחות או משלבת? או... העבודה היא גם תודעתית
והיא גם משימתית, ככה אני מאמינה בעיקר שאנחנו צריכים לשחרר את הפחדים שלנו. אנחנו עושים את זה בתהליך הדרגתי, חשיפה ככה שהיא מותאמת כל פעם ליכולות ולרגשיות שלנו בעיקר, אבל זה ממש לפעמים תוך חודש פחדים שהיו שם 20 שנה פשוט משתחררים להם. מאוד מאוד תהליכים מדהימים קורים. טוב, תודה רבה לכולכם, תודה רבה תודה. לאורן ולמירב ולאפרת, אני מאחל לאורן החלמה מהירה. תודה רבה למי שמאחורי הקלעים, ליעל ולרחל, ואנחנו מקווים מאוד שנשמע בשורות טובות לגבי החטופים, מקווה שסוף סוף יחזרו כולם, ואנחנו נחזור לתוכנית הבאה בעוד כחודש, לתוכנית של פאנל מסר מדע ותודעה. שוב תודה רבה לכולכם ולהתראות. תודה לכם על הפורמט הנהדר.